שלום לכולם וחודש טוב. נכנסנו עכשיו לחודש מנחם אב, ומספרים על אחד כשהיה ילד, היה ילד מבריק, ילד חכם, קצת שובב, אז רקד ושמח בחדר, איזה רעש, איזה בלגן, ואבא מיד נכנס לחדר והוא פתאום נהיה בדממה והתחיל ככה לעשות פנים עצובות, כאילו בוכה. שאל אבא מה קרה, מה ההצגה הזו, מה יום יומיים? אז אמר הילד, למדנו היום בכיתה, משנכנס אב ממעטים בשמחה. אבא נכנס לחדר, הוא פתאום ממעט בשמחה. אז היום אני רוצה להבין דבר מאוד מעניין. נכנסים לחודש אב ונתקלים כל שנה בהרבה שאלות. האם זה חודש של דין, חודש של גבורות, חודש של אסונות? אנחנו יודעים שקרה חורבן בית שני, אנשים קצת מפוחדים מהתקופה הזו. אז אני רוצה להבין באמת מה המשמעות של חודש אב, מה זה אומר לכל אחד מאיתנו. והאם באמת צריך למעט בשמחה, כמו שאמרנו שהמשנה אומרת במסכת תענית, מי שנכנס אב ממעטים בשמחה, אז מה, אסור להיות בשמחה? הרי כל אחד יודע מה שכתוב, מצווה גדולה להיות בשמחה. הפסוק אומר, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. אנחנו יודעים שכל השנה ואת כל המצוות צריך לעשות בשמחה, אז איך זה מסתדר? למעט בשמחה, ושכל השנה צריכים להיות בשמחה. ועוד דבר שאני רוצה לגעת בו, ממש היום, חודש אב, א' מנחם אב, זה יום ההילולה של אהרון הכהן. אהרון הכהן הגדול, שכולם יודעים, כולם שמעו, עליו אומר את המשנה בפרקי אבות בפרק הראשון, הווי מתלמידיו של אהרון, אומר הלל הזקן. מה המהות של אהרון? אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. אז גם נרצה להבין משהו מאוד מעניין על אהרון. דיברנו על זה בשבת האחרונה. בשבת האחרונה קראנו את פרשת מסי. והתורה מתארת את כל התחנות איפה שעם ישראל היה במדבר, אבל התורה לא טורחת לציין מה קרה בכל מקום, כי באמת כפי שאומר הרמב״ם בספר מורה נבוכים, דבר מאוד מעניין, שהתורה פה רוצה להדגיש משהו אחד, איך שעם ישראל במשך 40 שנה חי בניסים ונפלאות למעלה מהטבע. היינו יכולים לחשוב שעם ישראל אולי במשך כל ה-40 שנה במדבר היה ככה סמוך למצרים, במקום שהסוחרים, התגרים עוברים, ממילא לא היה איזה נס אמיתי, אלא הביאו להם אוכל מאיפה ממצרים, הביאו להם כביסות, משלוחים, וולט, דליברי, היה שם משלוחים, לכן הסתדרו, רופאים, היינו יכולים לחשוב אולי עם ישראל היה בצד השני של המדבר, אולי יותר קרוב לירדן, יותר קרוב לישראל, מגלים לנו התורה כל מקום, איפה עם ישראל היה, רואים שזה מפוזר בעומק המדבר, הרחק הרחק מיישוב אדם. מקום נחש, שרף ועקרב. אבל יש תחנה אחת יוצאת מן הכלל. ונמצא פה מיכאל שהוא בעל קורא שמכיר את התורה, ברוך השם, מילה במילה. מה התחנה היוצאת מן הכלל? תחנת אור ההר. התורה לא עוצרת בזה שעם ישראל היה במקום שקוראים לו אור ההר, אלא היא טורחת לספר לנו שם פתאום על הסתלקות אהרון. והתורה לא רק מספרת על הסתלקות אהרון ובין כמה אהרון היה, בין 123, היא גם טורחת לציין את תאריך הפטירה. ודיברנו כאן בשבת האחרונה. בכל התנ״ך, 24 ספרי הקודש, אין תאריכי הזכרות. כתוב שהיו אנשים גדולים והם הלכו. היה אדם הראשון והיה נוח והיה יהושע בן נון והיה דוד המלך וכל מי שאתם מכירים. אבל אין שום תאריך של פטירה. כל התאריכים שאנחנו יודעים היום, ההילולה של משה רבנו בזין באדר, ההילולה של מרים הנביאה ביוד בניסן, כל זה לומדים מאיפה? מחכמים עשו כל מיני חישובים ומשוואות כדי להגיע לתאריך. התאריך היחיד שהתורה מציינת זה אהרון. וכל אחד שואל, למה הפטירה של אהרון יותר חשובה מהפטירה של משה שעל אהרון צריך לציין? למה זה יותר חשוב מאחותו הגדולו מרים? למה זה פחות יותר חשוב מהילדים שלו? אלעזר ואיתמר. היה מעניין אותנו מתי אברהם אבינו נפטר. אולי האדם הראשון? יעקב אבינו. זה אנחנו לא יודעים. יודעים את החודשים, יודעים תאריכים מסוימים שחכמים מגלים. אבל בתורה זה לא כתוב. אז שמגיעים לחודש שלנו, חודש מנחם אב, ננסה לענות על כל הדברים האלו. ראשית אומרים אצל חסידים, מקובל עוד מהבעל שם טוב, משנכנס אב ממעטים בשמחה. משנכנס אב, חודש אב, ממעטים. איך ממעטים? את הדברים הלא רצויים, את הדברים הלא טובים של אב, כל האסונות שקרו, החורבן, הדברים הלא טובים, זה על ידי בשמחה.
זה הכוונה משנכנס אב ממעטים בשמחה. הרבי אומר שהמשנה מדברת על כך שמשנכנס אדר מרבים בשמחה, משנכנס אב ממעטים בשמחה. אז המיעוט שמחה זה ביחס לאדר, אבל לא חס וחלילה שאין שמחה. אבל בעומק יותר גם את הדברים הלא רצויים הופכים על ידי השמחה. שלכן דבר מעניין, החודש שלנו נקרא מנחם אב. אם אתה הופך את המילה אב, מה יש לך? בא. זה חודש שמסוגל לגאולה, מנחם בא. משיח ששמו מנחם, מתי נולד? כתוב בספרים הקדושים שהוא נולד בתשעה באב. כך אומרת הגמרא בירושלמי, עם הסיפור המפורסם עם הפרה של הערבי שגעתה פעם אחת. אז נודע שאז נהיה חורבן הבית, ובפעם השנייה שהיא געתה נודע שנולד מושיעם של ישראל, כך מסופר בתלמוד. ואמר רבי ישראל מרוזין, כולנו מכירים את הנבואה הגדולה של הנביא זכריה, שהוא אמר שהצום הרביעי והצום החמישי, מה זה הצום הרביעי והצום החמישי? זה לפי החודשים. הספירה מתחילה מניסן, אז חודש רביעי זה ניסן אייר סיוון תמוז. אז 17 בתמוז זה הצום הרביעי, והצום החמישי, מה זה החודש החמישי? חודש אב, תשעה באב, יהפכו לססון ולשמחה ולמועדים טובים. אז הסביר רבי ישראל מרוז'ין, 17 בתמוז יהיה חג ותשעה באב יהיה חג. מה יהיה באמצע ב-21 יום האלו? יהיה חול המועד. וכפי שאמר פעם רבי לוי יצחק מברדיץ, שהוא היה ככה בדבקות גדולה, הוא אמר 17 בתמוז יהיה חג, תשעה באב יהיה חג, מה יש באמצע? חול המועד. אבל אז הוא אמר זה קצר מדי, זה רק 21 יום. אז אני מציע, הוא אומר, 17 בתמוז יהיה חג, תשעה באב יהיה חג, מה יהיה בין תשעה באב ל-17 בתמוז? יהיה חג אחד גדול, שבביאת המשיח. הדבר מאוד מעניין שאנחנו קוראים לחודש הזה חודש מנחם אב. ושאלנו בתחילת השיעור אם זה חודש של דין, חודש של רחמים, מה הסיפור של החודש? אז הדבר המעניין הוא שהשם מנחם אב, מנחם מראה על נחמה, מראה על רחמים, מראה על חסד. יותר מזה מוסבר בקבלה, בזוהר, שאב זה אותיות א' ב', וכשהסדר הולך לפי הסדר זה מראה על המשכה, על השפעה, על רחמים, מלמעלה למטה. כשהסדר הוא הפוך, מהאות ת' לכיוון שין ר', זה מראה על זמן של דין, זמן של משפט. לכן חודש תשרי, שזה הזמן שבו הספרים נכתבים, מה יהיה, יום כיפור, ראש השנה, אז חודש נקרא תשרי, תשין ר', מלמטה למעלה, מהסוף להתחלה, כי זה זמן של משפט, של דין. אבל חודש אב הוא חודש של רחמים, א' ב', מנחם אב. איך זה חודש של רחמים? קרה כאלו דברים, מגלה לנו הרבי את הסוד הגדול, שהחודש הזה דווקא בגלל שקרו בו דברים קשים, זה חודש שהקדוש ברוך הוא מגלה בו כאלו רחמים גדולים, כזו ברכה גדולה, כאלו כוחות אדירים, כזה חסד ונתינה והשפעה לכל יהודי, חודש שבו נולד המשיח, כדי להתגבר על הדינים שהיו. דווקא החסד הכי גדול מגיע בחודש הזה, בגלל שצריך את התרופה הכי גדולה לדינים הגדולים שהיו. ולחודש קוראים מנחם אב. שאל אותי מישהו שאלה שכתובה בספרים, הרבי שואל, מה פירוש מנחם אב? אם הכוונה שהקדוש ברוך הוא מנחם אותנו, איך היה צריך להיות לקרוא לחודש? אב מנחם. מה זה מנחם אב? אז התשובה היא שבאמת בחודש הזה מה שנדרש מכל אחד מאיתנו זה מנחם אב. אנחנו הילדים צריכים לנחם את האבא. לפעמים נדמה שאנחנו נמצאים בגלות, לנו קשה, כל אחד עם ההתמודדויות שלו, כל אחד עם הקושי שלו, ולקדוש ברוך הוא אולי אצלו הכל בסדר. אז אומר הפסוק, בכל צרתם לא צר, לא עם וב, כל צרה שלנו הקדוש ברוך הוא נמצא שם גם. כשנחרב את המקדש, של מי הבית הזה? של הקדוש ברוך הוא, כביכול אין לו בית, אין לו איפה לגור. היום שומעים על בן אדם שהוא הומלס, זה הדבר הכי קשה שיש. עוד אדם ברחוב, אדם זרוק, כביכול אצל הקדוש ברוך הוא מאז חורבן בית המקדש שאין לו בית. אתם יודעים, כשאבא לפעמים צריך לתת איזושהי סתירה לילד, לגור בילד, והילד בוכה, לאבא כואב לא פחות מהילד ואף יותר. אבא לא בוכה ליד הדלת, הוא הולך הצידה, הוא לא רוצה שהילד יראה שהוא שבור.
אבל האבא מאוד כואב לו אם הגיע למצב שהילד כואב. אז בחודש הזה אנחנו מנחמים את אבא אבינו שבשמיים, את הקדוש ברוך הוא. איך עושים את זה? עושים את זה על ידי המעשים הטובים והמצוות, כי כל מצווה שיהודי עושה, כל מעשה טוב, זה עוד לבנה בבניית בית המקדש העתידי, הבית השלישי שכולנו מחכים לו. זה הנחמה של הקדוש ברוך הוא, ששוב יהיה לו בית, שוב השכינה, הקדוש ברוך הוא יבוא לגור כאן. וזה מה שאומרים חכמינו זיכרונם לברכה, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. דרך אגב, במקום אחר אומרים חכמינו, אין עומדים להתפלל אלא מתוך שמחה. איך זה הולך? זה הולך יפה יפה ביחד, כפתור ופרח. כשאדם מגיע לתפילה בצורה רצינית, אין עומדים להתפלל מתוך כובד ראש, הוא שם את הטלפון בצד, הוא מסתכל בסידור, נותן ידיים לפני, לומד קצת חסידות, נותן מטבע לצדקה, אני בצדק אחזה פניך. אז התפילה שלו היא בשמחה. למה היא בשמחה? כי הוא יודע שהוא עושה את הדברים נכון. אם אתה בכובד ראש, אז אתה בשמחה. זה הפירוש הפשוט. המגיד ממזריץ' בא והוסיף דבר מאוד מעניין. הוא אמר, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. מה זה אומר כובד ראש? הראש, הוא אומר, זה הולך על השכינה. וכובד מראה על כבדות, על קושי, על צער. כשאדם בא להתפלל, הוא תמיד צריך לחשוב כובד ראש על השכינה, שאין לנו בית מקדש, להתפלל שמשיח יבוא, להתפלל שהגאולה תבוא, שהקדוש ברוך הוא בחזרה יבוא לגור איתנו בגלוי. איך כתוב? אוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. אנחנו אחר במצב כזה שאבא יושב בשולחן אחד ואנחנו בשולחן שני. אבל הבשורה הגדולה שצריכים לדבר עליה דווקא היום, ברגע לפני שנדבר על הבשורה הזו, אני רוצה לשתף אתכם בסיפור שסיפרתי היום למשפחה יקרה כאן בשכונת למד ברמת אביב. משפחה שעברה משבר גדול, אבידה קשה, אסון ענק, וחשבתי שבסיפור הזה הם יוכלו למצוא מילות נחמה, ואני משתף את כולם בסיפור הזה, כי זה סיפור עם מוסר השכל עבור כולנו לחודש מנחם אב. בתרפ"א, 1921, נולד תינוק בשם משה. משה נולד באירופה, והתייתם בגיל קטן מאבא שלו. באירופה המצב הכלכלי היה קשה, עניות מחפירה, דוחק עצום, סבלו שם בקושי גדול מהמצב הפיננסי. היו יהודים שהיגרו מאירופה לארצות הברית, ובארצות הברית התגלגלו השמועות ששם הכסף והזהב והדולרים מתגלגלים ברחובות, הכל בענק, אמריקה, כולם זוכרים, הבקבוקים הגדולים, המכוניות הגדולות, הכל ענק. אז הרבה יהודים היגרו מאירופה לארצות הברית, גם אמא של משה עברה לארצות הברית. אבל משה ומשפחתו, בשונה משאר המשפחות, המזל לא העיר להם פנים, לא ראו את ההצלחה, ולא רק שלא נהיה להם טוב יותר, נהיה להם יותר גרוע. באירופה עוד הכירו את השפה, את המנטליות, את האנשים, את הקהילה, חברים, ידידים, היה מי שתמך ועזר, אבל פה פתאום בארצות הברית לא הסתדרו עם השפה, עם המנטליות, עם הסביבה החדשה, עבודה לא מצאו, המצב היה קשה מאוד. משה הזה, ואותו ילד קטן פתאום חלה. בהתחלה אמא חשבה שהסיפור של החולי והחום ייגמר באקמול, נורופן, אולי בקבוק תה, דייסה, מרק חם, משהו של תרופת סבתא אולי תעזור. אבל מאוד מהר היא הבינה שהמצב הרבה יותר קשה. היא שאלה מישהי מקומית שהיא הכירה עוד מאירופה, מה עושים פה? היא אמרה לה, תשמעי, יש פה רופאים שאפשר ללכת, אבל ביקור רופא עולה כסף, לא יודעת אם תוכלי לעמוד בזה. היא אמרה, זה לא מעניין אותי, רק תגידי לי איפה הרופא. היא רצה לאיפה שהרופא נמצא, והיא בכתה שיש לה ילד קטן בבית שזקוק דחוף לראות רופא, המצב קשה. הרופא מאוד ריחם עליה, אמר לה, בערב אני אגיע. היא חיכתה למטה. הוא אמר שהוא יגיע ב9 בערב, היא כבר מ8 שמה. כל אדם שעובר היא מסתכלת אם זה הרופא. והגיעה השעה מיוחדת 9 והיא לא רואה אותו, היא מתחילה לבכות. 9:10 הרופא הגיע. היא נשמה נשימה עמוקה, היא עולה עם הרופא הביתה. הרופא בודק את הילד, הוא מסיים לבדוק, הוא מסתכל ימינה שמאלה איך הבית נראה. ריהוט? אין. קירות? מתקלפים. הבגדים שהיא לבשה היו בהתאם, דלים, מתבלים. הרופא אומר, אני לא יודע מה לומר לך. נשלח אותו לבית חולים הממשלתי, הוא ימות שמה, הם לא ייתנו את התרופה הנדרשת, זה הון עתק. ולתת לך מרשם לתרופה, זה עולה המון כסף, ואני רואה לפי המצב שאין לך.
הוא אמר על ה-10 דולר בקור רופא שלי אני מוותר. היא רק שמעה את זה, היא לא האמינה, 10 דולר זה בשבילה היה סכומי עתק, כלום אין לה. שתבינו מה זה 10 דולר באותם ימים לפני 100 שנים. אם אדם היה מקבל סנט הוא היה שמח, 5 סנט היה בכלל מאושר, קווטר היה מבסוט עד השמיים. היום תיתן למישהו סנט, 5 סנט קווטר, מה יעשה? יזרוק עליך את זה בחזרה. היא אמרה לאותו רופא, תרשום לי את המרשם, אני כבר אתמודד. הוא רשם על המרשם, היא בירכה אותו והודתה לו שהוא ככה בא לבקר ועשה את זה גם בהתנדבות, והיא רצה לכיוון הבית מרקחת. זה היה סך הכל מרחק של נסיעה של שתי תחנות סאבווי, אבל כסף לרכבת תחתית לסאבווי גם אין לה. היא מרגישה שכבר אין לה כוחות, אבל אין ברירה, זה הילד שלה. היא סוף סוף הגיעה לבית מרקחת, כולה מתנשפת, כולה נהנכת, והיא מגישה את המרשם לרוקח. הרוקח מסתכל על המרשם, זה היה אנטיביוטיקה יקרה שבאותם ימים הומצאה, תרופה מאוד יקרה, בקבוק קטן עלה און עתק. הוא מסתכל עליה, הוא קולט ש... הוא אומר לה, קודם כל תשלמי גברת. היא התחילה לבכות, אין לה כסף. היא אומרת, תסלח לי אדוני, זה הבן שלי וזה החיים שלו, אין לי כסף, אבל אני לא מבקשת מתנת חינם. אולי אני אעבוד אצלך בבית מרקחת תמורת העבודה? הוא חושב רגע, ואור הוא עיניו של הרוקח, אומר, וואו, עבדה פה אישה כושית מבוגרת, והיא כבר הפסיקה לעבוד, הבת שלה לא רוצה להחליף אותה, אני מוכן לתת לך את התרופה, אם תבואי לכאן פעמיים בשבוע לעבוד, לסדר את הדברים על המדף, לסדר את הבית מרקחת, בשביל תרופה כזו יקרה, תצטרכי לעבוד 2.5 פעמיים בשבוע. היא לא היססה, היא אמרה, אין בעיה, תביא דף, אני חותמת. רשמו הסכם שהיא תעבוד 2.5 כל שני וחמישי, והיא חתמה על זה. הוא נכנס לחדר להכין את התרופה, זה לא כמו היום שהכל מוכן. התחיל לטחון רכיבים, לערבב, במשך שעה ארוכה, הוא בסיום הביא לה שקית עם בקבוק, הוא אמר, תשמעי, המשקה כאן הוא חריף, אבל הילד אפילו כמה טיפות ייכנסו מהאנטיביוטיקה הזו, זה יעזור להתגבר על החיידק שיש לו. היא הודתה לו, סיכמה להגיע ביום שני הקרוב, והיא חוזרת חזרה הביתה במהירות, היא לא יודעת מה עם התינוק של המשה. היא עוברת דרחובות מסוכנים שבאותם ימים שום יהודי לא מעיז לעבור סכנה, אבל היא רוצה לחסוך בזמן. היא כבר חושבת שהיא מסיימת, פתאום ניצב מולה כושי הר אדם ענק. היא מנסה ככה להתחמק מהצד והוא מושיט את היד שלו וחוזקה את הזרוע וחובט אותה לרצפה. הוא חוטף לה את התיק, מרוקן אותו על הרצפה. מה היה בתיק הזה? היה שם ספר תהילים קטן, בקבוק מים, תפוח עץ וטישו. כלום לא היה. הוא חשב אולי יש פה איזה שוט גדול. פתאום הוא קולט ביד השנייה את השקית, הוא חוטף את השקית, מוציא את הבקבוק, אומר, זה בטח איזשהו משקה יקר, איזה וויסקי או וודקה, פותח, מתחיל לשתות, ופתאום נהיה לו כזה מר, זורק את הבקבוק על הרצפה עם איזה כללה עסיסית, הבקבוק מתנפץ, כל התרופה משפריצה עליה, ועל המדרכה, והוא הולך לו. היא שוכבת על הרצפה, מיוסרת ובוכה, ולא יודעת מה לעשות. לבית, היא אומרת לעצמה, אין לי מה לחזור, מה אני אחזור לבן שלי בלי תרופה? הוא לא יוכל לחיות ככה. היא עושה אחורה פנה וחוזרת שוב לבית מרקחת. והיא ניגשת אל הרוקח בבחיות, הוא מסתכל עליה, הוא קולט מה שקרה, היא אומרת לו, תכין לי תרופה חדשה. הוא התחיל לצעוק, זה עלה לי כסף, החומרים עולים לי כסף, גם לי יש משפחה וילדים. היא כמו לא שומעת את הצעקות, היא אומרת לו, תביא בבקשה את הדף שחתמתי שאני אעבוד אצלך. הוא התעצבן עוד יותר, מה זה, יש ביטוח? כבר התחייבת לעבוד אצלי. אבל מול הבחיות והתחנונים שלי, מה הוא לא יכל לעמוד? הוא מביא לה את הדף, היא לוקחת טוש גדול, לורד שחור, מוחקת את 2.5, רושמת בגדול 5 שנים. מול זה הוא לא יכל לעמוד. הוא נכנס לחדר שוב, התחיל להכין תרופה. אחרי רבע שעה הוא מסתובב בבעלה ופותח את החדר של העבודה של אורת. הוא אומר, תני לי שנייה להריח את הבגד. הוא מריח את הבגד שלה עם התרופה, והוא נהיה חיוור לבן כסיב. הוא אומר, את לא מבינה מה שקרה. בטעות, הרבבתי בתרופה הקודמת איזשהו חומר רעיל מסוכן. אם חס ושלום העד שלך היה לוקח את זה, הוא לא היה איתנו. תקשיבי טוב, אני נותן לך תרופה חדשה, אין 5 שנים, רק אל תדברי על זה מילה, למה אחרת ישללו לי את הרישיון ויסגרו לי פה את כל הפרנסה לכל החיים. את הסיפור הזה סיפר מספר פעמים משה שרר, לימים יושב ראש אגודת ישראל בארצות הברית. וכל פעם שהוא סיפר את הסיפור הזה הוא אמר, אני לא יודע מה יותר גדול. האם
אמא שהייתה מוכנה לעבוד 5 שנים פעמיים בשבוע הרחק מביתה ללכת ברגל בשביל הבריאות של הילד שלה, או שהדבר שהיה נראה הרגע הכי שחור ומר וקשה בחיים התברר שהוא הרגע הכי טוב, הרגע שניצלו החיים. אנחנו עם ישראל נמצאים בדיוק ברגע הזה. מצד אחד אתה אומר יש מלחמות ואיראן וחותים וחיזבאללה ומה שהולך מכל העולם ואנטישמיות גואה, ואפשר להסתכל על הדברים הקשים, על אותו אחד ששובר את הבקבוק והבקבוק מתנפץ. אבל יש לנו היום את היכולת לראות את הטוב כבר, לראות את האור, לראות את המנחם ואת החודש של לידת משיח. התקופה הזו של בין המצרים, כפי שאמרנו, שבגאולה היא תהפך להיות חג, והשנה הזו אנחנו רואים בה בלי ספור ניסים. בדיוק בחודש ניסים חיסלו את האויבים הגדולים של עם ישראל, המספר אחד של חמאס והרמטכ"ל דף וכל הרשעים עם הרשמה, ובחיזבאללה אותו דבר גם הרגו. ורואים איך שעם ישראל הולך ומנצח, הולך ומתקדם. רואים איך שכל העמים פה סביבנו נרתמים לעזרה שלנו, להדוף את הטילים שיעופו מאיראן. לפני כמה חודשים ש-300 טילים בלילה אחד, טילים בליסטיים, טילי אישיות, כטב"מים, אחד לא פגע פה בארץ ישראל באיזשהו אדם. ומי עזר לזה? לא רק האמריקאים והבריטים, אפילו מדינות ערב הערבים מסייעים לעם ישראל. אז בחודש הזה צריכים כבר להתחיל להודות להשם על הניסים והנפלאות, לראות את הגאולה, לראות את הטוב שבקושי, ובעזרת השם ממעטים את הרך על ידי שמחה. שמחה של מצווה, עושים במעשים טובים, כל מעשה שעושים בונה את בית המקדש. המזל של החודש זה מזל אריה, שנהיה כמו אריות, כפי שקראנו על עם ישראל, שאנחנו, איך אומרים, אריה ישאג, מי לא יירא, עם כלבי יקום. ובקשר לשאלה למה ההזכרה היחידה זה של אהרון הכהן, כי התורה מעבירה, אומר הרבי, מסר 1500 שנה קדימה, יבוא בחודש אב חורבן בית המקדש, ולמה הוא קרה, כפי שהגמרא אומרת, בגלל שנאת חינם. מה התרופה למכה? הקדים תרופה למכה, איך בונים את בית המקדש מחדש? זה באהבת חינם, זה אהרון הכהן, הוא התרופה. הווי מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. ואני אסיים בזה שנוהגים לעשות סיום מסכת כל יום, כי זה שמחה של מצווה שעושה הרבה רעש בשמיים. יש מלאך אחד שלילי, זה אני שמעתי מהרב דוברובסקין ממגדל העמק, קוראים לו, אני לא אגיד את השם שלו, אבל האותיות זה סמך מם א' למד. אז זה ראשי תיבות סיום מסכת על לעשות, על כמו לא. הוא לא רוצה שיעשו, למודע איזה רעש. אבל אנחנו בעזרת השם כל יום עושים כאן בבית חב"ד סיום מסכת, שכל אחד יראה במקום שלו איך להוסיף בלימוד, להוסיף בתורה, לעשות סיומים של שמחה, שמחה של מצווה באופן המותר, ושנזכה לשמחת הגאולה האמיתית והשלמה. יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח העולם והאמת.